אז ערב טוב ותודה רבה לכולם. תודה שהצטרפתם. אני אומרת את זה בכל מפגש, אבל היום זה במיוחד, כי זה ממש לא מובן מאליו שאתם פה. ואני ממש מודה לעידית שלא ויתרה ובאה וחיזקה אותי גם לא לוותר. המפגש מוקלט, ומי שלא הגיע יוכל לצפות בו. וזה מה שחשוב, שהחותם שלך עידית באונוטוק נשאר לנצח נצחים ויעבור דורות, ואנשים יתרשמו מזה בלי שום קשר אם הם פה או לא. זה הנפלאות הטכנולוגיה. אז אני רוצה, לפני שאת מתחילה, לשאול אתכם, לאור המצב, למה אתם פה בכל זאת? יכולתם להיות במקום אחר, למה בכל זאת בחרתם? אתם יכולים להגיד או לכתוב בצ'אט. תענוג להכיר, איגור אומר. אני איפה שיש אנשים טובים, ואנשים שאני יכול ללמוד מהם, ורוצים ללמוד ממני בחזרה, אני שם. רק צריך להראות איפה יש כאלה, ויש זמן פנוי ואני שם. תודה רבה, תניה, על זה שהנגשת לי את הפרויקט הזה. בכיף, בכיף. ואני איפה שאתה, אנחנו ככה, אחד אחרי השני. אלון, אם אתה יכול לדבר, דבר. אם לא, אז לא. עידית, למה את פה? עידית ברזילי, היקירה שלי, אהובת חיי. את יודעת התשובה, נכון? לא בגללי, נכון? אני חושבת שאת יודעת, את בתוכך יודעת את התשובה. מזל תשאלי. אני רוצה... אני רוצה להידחף לעידית רגע. עוד אחת שאין רבות עליי, לא לריב, יש לי מספיק מקום בלב לכולם. ההתחלה של המיזם הזה התחילה בעיקר לראות את המפקדת טניה וללכת אחריה. אבל יש משהו מאוד מאוד מיוחד, אני חושבת, בקהילה הזאת, ואת יודעת, רק עכשיו שהלכתי להכין לי קפה, אמרתי, בוא נה, כאילו, 20:00, מלחמה, ילדים, אחרי ששלושה ימים אני כבר בבית עם הילדים, ובעבודה חדשה ובהכל, מה אני עושה פה? והכל כאילו תוך כדי הכנת קפה, ובדיוק באתי עם השאלה הזאת, ואני חושבת שסוף סוף יש את המקום של לשלב בין הפרקטיקה לתיאוריה שאנחנו לומדים, וזו התשובה. כאילו זה מקום אחד שאנחנו מיישמים כל פעם מחדש את הפרקטיקה. ואת יודעת מה? ואת זה אני גם אומרת לעידית, שהייתי בדיוק במקום שלך לפני, לא יודעת, לפני משהו כמו חודש, זה לא הכמות, זה האיכות, וזה זה שאחר כך יהיה לנו כאילו מאות צפיות. זה לראות את זה אחר כך. אז בגלל זה נדחפתי לעידית, כי אני יודעת שהיא תעשה copy-paste על התשובה שלי. קודם כל, לא, תעשה ביקורת עלייך, וראינו את זה, ותתקן את כל הפסיקים שחסרים. אלון יסגל, אתה יכול להסביר מה אתה עושה פה? דבר, אני אומר. עוד פעם? אתם שומעים אותי כרגע? כן, כרגע כן. כן, קשה קצת לשמוע אותי. רגע, אני אנסה למקד את המצלמה לשתי דקות. שלום לכולם, תודה רבה שלום. לכם. שלום. שלום, שלום, המפקד, איפה אתה? המפקד, עבר זמני כמפקד, אמנם זה היה פעם, אבל עכשיו כבר לא. אנחנו, אני שמח להיות כאן, לשמוע, להיות במיזם שלכם, שלך, לשמוע על יצירתיות. מה שתגידי. ללמוד קצת יותר על יצירתיות בעולם השיווק, נשמע לי מעניין. יאללה, אני כאן, אתכם. אנחנו ממש שמחים שאתה פה. אותי זה במיוחד מחזק, ועידית ביטן, עכשיו את מכירה את אלון, ואלון מכיר את עידית, וכבר עשינו טוב. עינב, מה שלומך? וואו, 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 אתה לא מדבר מתוך הזה, אני מקווה. לא שומעים אותך טוב, יש הרבה רוח. בל, בגלל שאני בחוץ, מדבר מתוך האוזנייה. הבנתי. עכשיו הגיע, למרות שהוא מכיר, אני מניחה את רוב הדברים שאני אדבר עליהם, זה בכלל מרשים. את רואה, יש לכם מעריץ קבוע. עינב הגיע בזכות זה שהוא מכיר את רוב הדברים שאת הולכת לדבר עליהם, והוא הפך להיות גרופי.
יפה, נכון. אני ממש תומכת במה שאמרת. טוב, אז קודם כל, אני ממש שמחה לשמוע את מה שאמרתם, ואני שמעתי את עדית לא מזמן בשיקונומי, היא העבירה שם הרצאה מאלפת על שוק העבודה העתידי, ואיך צריך להכין את עצמנו לדבר הזה. והיה דבר אחד שהיא אמרה שאני ממש אהבתי. היא אמרה, אף אחד לא רוצה אנשים צייתנים אצלו. אי צייתנות זה יתרון, זה לא חיסרון. וזה פעם ראשונה שאני שמעתי משהו שהוא חיסרון אצלי תמיד היה, ומסתבר שזה יתרון. אז משהו התהפך בעולם שלנו. וטוב שכך, אז עידית, בבקשה, הבמה שלך, אנחנו שומעים, מסתכלים, אנחנו איתך. תודה, טניה. אני הולכת לדבר איתכם היום באמת על יצירתיות וחדשנות, לא על עולם העבודה החדש, למרות שאני חושבת שבסוף הכל קשור, כי אנחנו מדברים על אחת המיומנויות המשמעותיות שנדרשת מאיתנו, לא משנה מה אנחנו בוחרים לעשות, אבל קראנו להרצאה לחשוב או להמציא בתוך הקופסה, כמו שאתם מבינים, קצת כקלישה על מה שכולנו מכירים to think out of the box, לחשוב מחוץ לקופסה, וככה לימדו אותנו מה שהיינו קטנים. ואני אנסה לשכנע אתכם שיכול להיות שביום יום שלנו, כשאני רוצה לחשוב אחרת, דווקא לחשוב בתוך הקופסה, יהיה גם יותר יצירתי, גם יותר רלוונטי וגם יותר ישים. אני רוצה להתחיל בסרטון, שהאמת שאני משתמשת בו הרבה פעמים בשביל להכיר אחד את השני, אבל בגלל שטניה כבר יצרה את ההיכרות ונתנה לכל אחד להציג, אני בכל זאת רוצה, חשבתי לדלג עליו ואני רוצה להראות לכם אותו, כי אני רוצה לדבר על משהו שקשור בעיניי באופן כללי ליצירתיות, אז הנה אני מתחילה. Hey everybody, I'd like you to meet Janine, she's gonna be my new roommate. Hi. Hi. She's gonna live with me. It's nice to meet you, Janine Lacroix. I didn't know that. Well, what a pretty last name. So, where are you from? Australia. I just moved here a couple of weeks ago. From the land down under? Yeah. I didn't know that either. So, what do you do? I'm a dancer. You're a dancer? She's a dancer. Wow. I'll go and unpack. Joey? Did you even interview this woman before you asked her to move in? Of course I did. Uh-huh. What exactly did you ask her? When can you move in? כשאנחנו מדברים על יצירתיות, אני חושבת שהמיומנות הכי משמעותית שיכולה להיות לנו זה היכולת שלנו לשאול שאלות. זה בסוף להסתכל על סיטואציה, וזה לא משנה אם זה המוצר שלי או החברה שלי או האסטרטגיה שלי, ולדעת לשאול שאלות אחרת. יש אנשים שיש להם את זה באופן טבעי, שהם יודעים להסתכל לא משנה על מה, לשאול את השאלות, להבין איפה האתגרים, מה הפיין פוינטס, ואז לאור זה לתת תשובות. אבל גם אז אני הרבה פעמים צריכה רגע של השראה. אני רוצה היום לנסות לפתוח בפניכם את הדלת לעולם שבו זה יכול לקרות באופן שיטתי, שגם אם אין לי רגע של השראה וגם אם אני לא הבן אדם הכי יצירתי, לפחות בתפיסת העולם שלי ביקום, אני עדיין יכולה להיות ולחשוב אחרת. אני באה מחברה שנקראת SIT, חשיבה המצאתית שיטתית, אני מהמקימים שלה, הקמנו את החברה לפני הרבה שנים, זה קצת מסגיר גילאים וכאלה, אבל קצת יותר ב-25 שנים. בישראל, החברה הישראלית, אבל היום, עד היום, אני חושבת שאפילו המספר הוא כבר 73 מדינות שונות, ויש לה 6 חברות בנות ברחבי העולם, ורוב הפעילות שלה קורית בעולם. טרום קורונה נהגנו לטוס משהו כמו 80 יום בשנה, עכשיו אנחנו הרבה מאוד שעות יושבים על הכיסא, מקווה שזה לא בא עם כל מיני תוצרי לוואי של ישיבה ממושכת. ואנחנו בתל אביב, אבל המהות של החברה זה לעזור, מה שאנחנו עושים והפאשן שלנו זה לעזור לחברות או לארגונים להפוך להיות ארגונים חדשניים. שזה מסתכל קצת על התפקיד שלי כמנהל חדשנות בתוך ארגון, וזה תפקיד מורכב. פעם לא היה דבר כזה מנהלי חדשנות בארגונים, אני חושבת שהיה לי את הכבוד לבנות את מנהל החדשנות הראשון אי פעם בעולם, שקוראים לו ניצן גופר, הוא היה אז מנהל שיווק בקפרו,
זה היה לפני משהו כמו 24 שנים, וכולם חשבו שזה נורא מוזר שלבן אדם יש כרטיס ביקור שכתוב עליו מנהל חדשנות. אבל אז אחרי שהתלהבנו מעצמנו ואפנו על עצמנו אשכרה, ניסינו להבין מה זה באמת אומר. מה אומר התפקיד של להיות מנהל חדשנות? וזה תפקיד מורכב, כי יש בתוכו גם את התפקיד של לתת לאנשים כלים ומיומנויות לנהל את החדשנות בתוך הארגון. אבל זה גם תפקיד שאחראי להביא לתוצרים משמעותיים עסקיים. זה תפקיד שמנהל את המשאבים הארגונים שעוזרים לקדם את החדשנות בארגון, מייצר תהליכים שתומכים בחדשנות, משנה התנהגות, וממש יוצר שינוי התנהגותי בתוך, אנחנו יכולים לקרוא לזה תרבות של חדשנות, אבל לפחות גורם לאנשים להתנהל או להתנהג אחרת בארגון. זה תפקיד שיודע לתקשר את החדשנות הנותנים על תוך הארגון, זה תפקיד שאחראי על המשילות, על הנהלים, על המנגנונים שתומכים בחדשנות. היום אני אתייחס בעיקר להיבט של מיומנויות, של סקילס, איך ללמוד או איך להתגבר על קיבלות חשיבתיים ולחשוב אחרת, וקצת נראה איך זה מביא אותנו לתוצאות, אבל זה חלק מתוך קונטקסט רחב של הרבה מתוך התפקיד שלנו על לנהל או להוביל חדשנות בארגון. זה צילום מסך של המחשב שלי כשעשיתי חיפוש בגוגל של מה זאת חדשנות, ויש כמו שאתם רואים מעל מיליארד תוצאות שונות למה זה חדשנות. אז לא נסרוק את כל התשובות האפשריות שיש ברשת למה היא חדשנות, ואני כן אגיד לכם מה אני חושבת ש... חדשנות היא, וזה היכולת שלי לחשוב ולפעול באופן שונה ואפקטיבי. שתכל'ס זה אומר שלושה דברים. כדי שאני אוכל לקרוא למשהו חדשני בתפיסת העולם שלי, זה אומר שזה צריך להיות חדש, אבל רק חדש ממש לא מספיק. זה צריך להיות ישים, לא הפוך מהפיזיקה, לא כל כך יצירתי שאי אפשר לעשות איתו שום דבר. זה צריך לתת ערך אמיתי לשוק שלי, למישהו. מישהו צריך לרצות להיות מוכן או לשלם על זה, או לקחת חלק, או להצטרף, אבל זה צריך להביא ערך. והשילוב של שלושת אלה זאת חדשנות. אז פתאום חדשנות זה לא, או יצירתיות בהקשר שלנו, כשנדבר גם על זה, היא לא כל דבר שעולה לי בראש. ואחרי שהסברתי לכם מה זה בעיניי חדשנות, אני גם אגיד לכם, אל תעשו חדשנות. באמת, אל תעשו חדשנות. תחדשו במה שאתם עושים. אין טעם. להשקיע את הזמן שלנו ואת המאמצים ואת הארגון ואת המשאבים ולעשות חדשנות. חדשנות היא לא מטרה, היא אמצעי. היא אמצעי להשגת מטרות אחרות. מטרות עסקיות, מטרות כלכליות, מטרות חברתיות. היום חברות מדברות על שלוש שורות תחתונות. שורה תחתונה עסקית, חברתית וסביבתית. איך אני עושה את זה? אני צריכה לעשות את זה באופן חדשני. וזה יכול להיות בפיתוח של מוצרים, שזאת כעיקרון הנטייה הטבעית שלנו לחשוב שאנחנו מדברים על חדשנות בחברות, אנחנו חושבים על איזה מוצרים חדשים חברות הביאו לעולם. אבל זה כל כך רחוק משם. כשמסתכלים על ארגונים שהם חדשניים, יש חדשנות בטיפול וחדשנות בפיתוח וחדשנות במשאבי אנוש וחדשנות באסטרטגיה ארגונית וחדשנות במודלים העסקיים. ובכל אחד מהדברים אני מבינה שאם אני אמשיך ויעשה את אותו דבר שעשיתי אתמול, אין סיכוי שאני אצליח לעשות את הדברים אחרת ובצורה טובה יותר. אז אל תעשו חדשנות. אנחנו מכירים את הביטוי לחשוב מחוץ לקופסה ובטוח נתקלתם ב... ניסוי הזה של גילפורד שטבע בעצם את המונח לחשוב מחוץ לקופסה, מכירים? על 9 נקודות. החידה אמרה, הנה 9 נקודות עומדות לפניכם, מי שממש רוצה או רוצה מוזמן להשתמש באנוטייט שיש בזום ואפילו לצייר את התשובה. אבל גילפורד פנה לאנשים ואמר להם, ציירו בבקשה 4 קווים ישרים מבלי להרים את העת מן הנייה, שיחברו בין כל 9 הנקודות. ניסו האנשים למצוא פתרון, וחלק הארי של האנשים לא הצליחו, כ-90%, קצת פחות, 87% אם אני זוכר את הנתונים מדויקים, לא הצליחו למצוא פתרון לחידה של גילפורד. החידה של גילפורד, אני האמת היא מודה, בחיים די שונאת פתרונות בית ספר, אני חושבת שאין רחוק בחיים שלנו מפתרונות בית ספר, אבל הרבה פעמים בניסויים, יותר מדעים, יש פתרון בית ספר שאנחנו מכוונים אליו, אז פתרון לבית ספר שגילפורד ציפה לראות היה זה. 4 קווים ישרים, של בלי להרים את העת מן הנייר, שמחברים בין כל 9 נקודות. ואז הוא הבין, מה הבעיה שלנו? אנחנו לא חושבים מחוץ לקופסה. כי אם היינו חושבים מחוץ לקופסה, לא היינו מנסים לצייר 4 קווים, רק בתוך המסגרת של 9 נקודות. וככה... נטבע המונח לחשוב מחוץ לקופסה בעולם. אבל תלמידים סקרנים של גילפורד חזרו על הניסוי,
נתנו לאנשים 9 נקודות, אמרו להם, חברו 9 נקודות בעזרת 4 קווים ישרים, ובלי להרים את העט מן הנייר, ויש לנו טיפ מעולה לתת לכם. תחשבו מחוץ לקופסה. מה אתם חושבים קרה עכשיו? יותר אנשים הצליחו, נראה לי. אז זהו שלא. לא שינה הדבר. אותו דבר בדיוק קרה. אחד הדברים שאני חושבת שאפשר, ובאמת הם ציפו, שאם אני אגיד לאנשים, תחשבו מחוץ לקופסה, אנשים יבינו שהם צריכים להסתכל על התמונה אחרת. אבל זה לא באמת עזר. זה לא מה שגרם לאנשים להסתכל על התמונה ולחשוב אחרת. הם לא הצליחו להגיע לפתרון לבית ספר של גיל פורן. כשאני אומרת לאנשים, גם כמנהלת, הנה, השנה אנחנו הולכים להיות יצירתיים, בואו נחשוב אחרת. זאת השנה לשבור גיבונות חשיבתיים. אין דבר מתסכל יותר מזה. ההנחה שלי אומרת שאנשים שלי קמים בבוקר כל יום, חושבים לעצמם מה אני רוצה לעשות אחרת. ולכן השאלה שאני צריכה לשאול את עצמי, זה איך אני נותנת להם כלים לעשות דברים אחרת, ואיך אני מביאה אותם לחשוב אחרת. כי רק להגיד לאנשים, אתם צריכים לחשוב אחרת, זה לא מספיק. ולחשוב מחוץ לקופסה, זאת אולי אמירה יפה, כמעט קלישאה בעולם שאנחנו חיים בתוכו היום, זה לא באמת עוזר לנו לחשוב אחרת. את הקונספט הזה של שיטת חשיבה המצאתית שיטתית, שזה גם השם של החברה וזה גם השם של השיטה, פיתחו שניים, פרופסור יעקב גולדנברג ודוקטור רוני הורוויץ, אבל השיטה פורסמה בין השאר בספר Inside the Box, בעברית הוא תורגם להמציא או לחשוב בתוך הקופסה, שיצא בסיימון אנד שוסטר בארצות הברית. זה ינקו, יעקב גולדנברג ידוע בכינויו ינקו, ולידו דרו בויד, שהיה לקוח שלנו בג'ונסון אנד ג'ונסון מסינסינטי. אז אולי עידית, אז אולי כאן באמת נאמר, אם כבר אנחנו ככה מדברים במסגרת גם הכובע של התואר באסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית אצלנו, אז ינקו כמובן הוא גם חבר, הוא היה המנחה שלי בפוסט דוקטורט, ולכן השיטה של SIT ככה, תמיד מאז הוא מתמיד מאוד מאוד דיברה אליי, כמובן, דרכו גם הכרתי את עידית ואת רום ואת כל החבורה האחרת שמלמדת את התחום הזה, ולכן מאוד מאוד היה חשוב לנו באמת להביא אליכם לאסטרטגיה דיגיטלית את הקורס הזה, שלמדו אותו החברים שבחרו בהתמחות בתקשורת שיווקית, ובאמת נהנו מהרצאותיה של עידית, ובאמת זה חלק מהתפיסה שלנו, להביא את הדברים האלה אצלנו בתואר, ולעשות את החיבור בין הפרקטיקה לאקדמיה, כפי שאתם יודעים, וזה נחמד שבאמת אתם גם מרחיבים את זה עוד מעבר, אבל זהו, אבל פתאום ככה נורא את החיוך של ינקו, אז לא יכולתי להתאפק. כן, הוא ככה מחייך תמיד, נכון מיכל? חבל על זה. לחשוב שהכרתי אותו עוד לפני שהוא היה דוקטור, אז תחשבו כמה שנים עברו מאז, וגם דרו תמיד מחייך ככה, דרו היום הוא פרופסור ב-University of Cincinnati, הוא הקים שם אגב את הפקולטה ליזמות באוניברסיטה, הוא עזב את ג'ונסון אנד ג'ונסון, אבל עדיין בתוך הספר התפקיד שלו זה להיות עכבר העיר ולהביא את הקייס סטאדי, ואני מודה שבשונה מספרים קודמים שנכתבו גם על ידי ינקו בקמבריג' יוניברסיטי פרס ובספרות אקדמית אחרת, וחס ושלום בלי להקטין מהם את כבודם, הספר הזה מאוד מעניין. זה... יש בו קייס סטאדי, ולמי שמתעניין ורוצה, הוא גם כתוב שתף ואחר, אבל אני אספר לכם היום קצת על באמת מתוך הכלים, או לפחות התפיסה שעומדת מאחוריהם. אני אנסה להדגים את אחד הכלים, אבל יותר אדבר על התפיסה מאחורה. וכדי לדבר על התפיסה מאחורה, אמרתי לכם שאני חושבת שלחשוב מחוץ לקופסה לא באמת עוזר, אבל מה כן עוזר, זאת השאלה. אז בשביל זה בואו נעשה תרגיל. אני לא אחלק אתכם עכשיו לזוגות בתוך ה... בתוך הזום, כי אני רוצה אתכם כאן איתי ולהספיק כמה שיותר, אבל נעשה את זה ביחד, ולחשוב. אני רוצה שנחשוב על רעיון חדש שלא קיים בעולם, למכשיר חדש לחדר כושר. שלא קיים, שלא ראיתם אותו בשום מקום, שלא חשבתם פעם, שלא ראיתם אותו בזום או בגוגל, או חדש לחלוטין שיעשה לנו כושר, לא בהכרח לחדר כושר, מכשיר חדש לכושר גופני שלא קיים בעולם. ובגלל שאני בן אדם מאוד מאוד נחמד ונדיב, אני הולך לתת לכם בדיוק 40 שניות לעשות את זה. אז תחשבו בראש, יש לכם 40 שניות, מכשיר חדש לכושר גופני שלא קיים בעולם. זוז. הייתי מ"פית בצבא, אם לא שמתם לב. להגיד או לחכות 40 שניות? חכו 40 שניות.
אתם יכולים לרשום לעצמכם. נגמר הזמן. תגידו אני אם יש לכם שלושה רעיונות טובים. קרן, שלושה? אלופה? כן, כי הכל מסתכם בדבר אחד, שזה נקרא עצלנות. בסדר. שלושה רעיונות שונים טובים שאתם אוהבים, יש כאן מישהו? שניים? רעיון אחד טוב שאתם ממש אוהבים? אני רוצה לראות לכם רגע סרטון קצר לפני שנמשיך. 5 ways to make the customer stay longer in a factor shop. Number 1, get in the way. Number 2, tell a joke to the customer. Number 3, do the milk thing. Number 4, glue the shopping bags together. Number 5, make the customer's child disappear. Boris? Boris? It only takes 5 minutes to shop in Factor, but we really wish you will stay a little longer. כשאני נותנת לאנשים זמן לחשוב על רעיונות חדשים, כשיש לאנשים רעיון טוב אחד, מה הם עושים עכשיו? נחים, חושבים עליו, מתחילים לרחל, עושים דברים אחרים. בעולם שבו אנחנו עובדים בתוך ארגונים וחברות, אני לא יכולה להרשות לעצמי רעיון אחד, אני לא סטארט-אפ. אני צריכה שיהיה לי פייפליין של רעיונות, אני צריכה צנרת, שבתוכה יש רעיונות, בטווח הקצר, הבינוני, הארוך, ובתוכם אני פועלת. אז תמיד אם אני מבקשת רעיונות, אני מתכוונת ליותר מרעיון אחד, אתם יצאו את הזמן ולחשוב על רעיונות נוספים אם יש לכם, כן? אז בואו נתרגל את זה. אני רוצה שתחשבו על רעיונות חדשים לכושר גופני שלא קיימים בעולם, שלא חשבתם עליהם קודם, שלא ראיתם אותם בשום מקום, שאם חשבתם עליהם במסגרת הרעיון לעצלנים שקרן חשבה עליו קודם, בסבב הקודם, אי אפשר להזכיר אותו פעם נוספת. חייב להיות חדש לחלוטין. אבל אני רוצה שתחשבו על רעיון חדש שאפשר ליישם אותו רק בתוך רכב בזמן נסיעה. רק בתוך רכב בזמן נסיעה, והפעם אתם מקבלים 27 שניות. גו. נגמר הזמן. בואו שנייה רגע, נעצור טיפה את ההקלטה, עד שאני אוכל לראות אתכם ושתגידו לי. מי רוצה לחלוק? לא נוכל לשמוע את כל הרעיונות, נשמע שני רעיונות. מי רוצה לחלוק רעיון שיש לכם? או מהסבב הראשון או מהשני, לא אכפת. יש לי רעיון. כן. על הכושר שאפשר לעשות, תרגילי כושר שאפשר לעשות בתוך נהיגה ברכב, נכון? כן. אז חשבתי על תרגילי עיניים, כי בדרך כלל אנחנו מסתכלים לטלפון או לנקודה מסוימת, וזה זמן טוב. אני הייתי עושה את זה אחרי עבודה שהסתכלתי על מסך. אפשר לעשות קיבוץ שרירים. אוקיי, רגע, רעיון אחד, בוא נשמע אחרים. אמרת שלושה. לא, אמרתי שלושה מאנשים שונים, לא שלושה מבין אדם. אוקיי, בבקשה. מי עוד רוצה לחלוק רעיון? כן, קרן. קרן ואזי. סוג של אלק. סוג של אלקטרודות שאפשר או לחבר לאיפה שאנחנו יושבים או פשוט לצאת עם זה כמו חגורת גב או משהו כזה. אוקיי, תודה. איגור? מעין פדל מזויפת כזאת שאתה יכול לחוץ עליה והיא מתנגדת לרגל, כן, כי אתה לא באמת משתמש בשתי הרגליים, אז כל פעם רגל אחרת. ואז מה עושה? מפעיל. אולי זה גם יתייצר אנרגיה לחקרה. אני רוצה לשאול אתכם עכשיו שאלת מטה-קוגניציה. יודעים מה זה מטה-קוגניציה? שמעתם פעם את המושג מטה-קוגניציה?
מטה-קוגניציה זה חשיבה על חשיבה. ביום-יום שלנו אנחנו בדרך כלל מאוד מאוד עסוקים, אין לנו זמן לעצור ולחשוב. אנחנו עוד פחות מזה חושבים על איך חשבנו, אנחנו לא יוצאים מאיזושהי ישיבת הנהלה ואומרים לנו, וואו, היום הלך לי מה זה טוב, איזה מבריקה הייתי, מעניין מה עבר לי בראש. אולי זה טוב שאנחנו לא עושים את זה, אבל אנחנו לא עושים את זה. אמרה לי פעם סטודנטית, עדיף מטה-קוגניציה מקוגניציה מטה. אבל הרעיון הוא שאנחנו צריכים לחשוב על תהליכי חשיבה ולשחזר אותם. מהי שאלת מטה-קוגניציה? עשינו שני סבבים לחשוב על רעיונות חדשים. בסבב הראשון אמרתי לכם, תחשבו על רעיונות לרכב בזמן נסיעה, למכשיר חדש לכושר גופני. בסבב השני ביקשתי, מכשיר חדש לכושר גופני ברכב בזמן נסיעה. תרימו את היד אם היה לכם קל יותר לחשוב על רעיונות בסבב הראשון. ראשון. תרימו את היד אם היה לכם קל יותר בסבב השני. מעניין. אתם מסכימים איתי שכל רעיון שעלה בסבב השני עומד בקריטריונים של הסבב הראשון? חדש, לא קיים בעולם, לא חשבתי עליו קודם. Having said that, העולם הרבה יותר מצומצם, רק רכב בזמן נסיעה. אם הייתי אומרת לכם, תחשבו עכשיו על רעיונות חדשים רק לקליניקה של רופא, הייתם חושבים על רעיונות נוספים. הייתי אומרת לכם רק לגני ילדים, הייתם חושבים על רעיונות נוספים. העיקרון הראשון בחשיבה המצאתית שיטתית אומר שאילוצים מגבירים יצירתיות. מסכימים עם זה? לא המצאנו את זה תכלס, זה נאמר עוד קודם שההכרח הוא אבי ההמצאה, the necessity is the mother of invention. יחד עם זאת, שכשאני רוצה לחשוב על רעיונות חדשים בתוך עולם של אילוצים, אני אומרת לעצמי, אוף, וואו, איזה שנה הזאת, יש מיתון, אני לא אומרת לעצמי, יש מיתון, הייתה קורונה, כל הביזנס עצר, איזה מזל יש לנו, אנחנו יכולים להיות סופר יצירתיים. אנחנו רואים אם היה לי יותר כסף, יותר משאבים, יותר תקציבים, יותר אנשים, איזה ניסים ונפלאות הייתי יכולה לעשות. אז אנחנו לא באמת מתייחסים לאילוצים כמשהו שיכול לעזור לנו לחשוב אחרת. ואז אנחנו עושים סיור מוחות, לחשוב מחוץ לקופסה. בסיור מוחות הכלל הראשון אומר, defer judgment, אין שיפוט בתהליך העלאת הרעיונות, הכל מותר. אז אני רוצה להגיד ששני מקורות יש לאילוצים. אחד זה חברה. לכל אחת מהחברות שבהן אתם עובדים, ואני בטוחה שגם למיזמים שלכם, יש אילוצים. אילוצים של עלות פיתוח, של זמן פיתוח, של רגולציה, של, של תפיסת המותג שלי, זה גם יכול להיות אילוץ. אני רוצה להיות מסוגלת להיות חדשנית ולחדש ולהביא רעיונות חדשים בתוך האילוצים, בתוך המסגרת, בתוך הקופסה. וכאילו זה לא מספיק, וכאילו אין לנו מספיק אילוצים, לשיטה יש אילוצים. אני דחפתי אתכם לרכב בתוך נסיעה. אני קוראת לזה, אקרא לזה מעכשיו, העולם הסגור. דחפתי אתכם לתוך העולם הסגור, זה אילוץ. כי במקום לחשוב על כל הרעיונות האפשריים בעולם, הכרחתי אתכם לחשוב רק על רעיונות בתוך רכב. אבל תשימו לב מה עוד קרה לנו. אחד הדברים הראשונים זה שבדרך כלל בסבב הראשון אנחנו חושבים על צורך. מה היא רוצה מאיתנו? מכשיר חדש לכושר גופני, הלוואי והייתי יכולה לישון בלילה, לקום בבוקר ואני אהיה בכושר. נכון, קרן? זה צורך. אני רוצה להתחיל מצורך. בסבב השני ביקשתי מכם רכב בזמן נסיעה, ואופס, בשנייה, שכחתם צורך. הוא לא באמת לא קיים שם, אבל פתאום אמרתם, מה היא רוצה מאיתנו? מה יש ברכב? ברכב יש לי רגל פנויה, אני אשתמש בה. ברכב העיניים שלי מסתובבות הצדדים, ברכב יש הגה, אולי אני אשתמש בו. ברכב יש חגורה, אולי תהיה רוטטת. פתאום אני מסתכלת על הדברים שיש בסביבה שלי ברכב, ונותנת להם תפקיד חדש נוסף. אנחנו עוד רגע נדבר על זה ונקרא לזה שבירה של קיבעון תפקודי. פתאום מה שגרמתי לכם לעשות זה להסתכל על העולם הסגור ולחשוב איך בתוכו אני יכולה לחשוב אחרת. כשאני רוצה לחשוב בתוך הקופסה, בתוך האילוצים, זה לא כי אני רוצה פתרונות פחות יצירתיים. אני פשוט רוצה לכוון את החשיבה שלי באופן מוזר לחפש את הפתרונות מתחת לפנס. בתוך המסגרת של העולם שכבר נמצא, שאני נמצאת בתוכו. לכולנו יש קיבעונות חשיבתיים, אני ברשותכם בגלל הזמן רגע אדלג על החידה הזאת ואני אחזור אליה אחר כך אם יישאר לנו הזמן. לכולנו יש קיבעונות חשיבתיים, זה חלק מהאופן שבו אנחנו מנהלים את היום יום שלנו. אגב, באנגלית מבחינים בין fixation ל-fixedness. זה fixation יהיה בדרך כלל במובן הפסיכולוגי ו-fixedness יותר מתייחס להיבטים הקוגניטיביים לאופן שבו אנחנו חושבים. אני לא צריכה להיות יצירתית כל בוקר כשאני נועלת נעליים. אני אתחרפן אחרי שעתיים נראה לי אם אני אנסה להיות כזאת. אבל תארו לכם שאתם רוכבים או נוסעים. אני פשוט עשיתי תאונת רכיבה באופניים לפני יומיים, אני חושבת ששברתי את הברך. יש לי רכיבה בראש.
אבל תארו לכם שאתם נוסעים על הכביש המהיר, ובנתיב שלכם, מולכם, דוארת מסעית במהירות על. מה אתם עושים? בורחים הצידה. אנחנו כנראה נלחץ על הבלם ונתת העגל לצד השני. זה קיבעון חשיבתי. אני בטוח הרי לא עוצרת ואומרת לעצמי, רגע, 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 בוא נעשה סיום מחוד, בוא נחשוב מה האופציות, בוא נראה מה אני... אני לא, אני פועלת. זה ליטרלי מציל את חיי. אז אני חייבת קיבעונות חשיבתיים כדי להתנהל ביום-יום. אבל מה קורה שאני מנסה לסובב את העגל והוא לא זז? אני לוחצת חזק יותר, אבל הוא לא זז, ואני דוחפת חזק יותר, והוא לא זז. קיבעון חשיבתי מסייע לי כל עוד, הוא חלק מתוך תהליך ההתנהלות היומיומי שלי, אבל כשהוא תוקע אותי, זה השלבים שבו יש לי כבר כאב ראש, ואני לא מצליחה להתמודד, ואני לא מבינה מה אני אמורה או איך אני יכולה לעשות אחרת. ויש לנו קיבעונות כאלה ברמה האישית שלי, באופן שבו אני חושבת, אבל ראינו כאלה גם ברמה של צוותים, ויש קיבעונות ברמה הארגונית. מי שטבע את המונח הזה של קיבעונות חשיבתיים, זה פסיכולוג אחר בשם דונקר, שעשה ניסוי והכניס אנשים לצריף מעץ, ואמר להם, יש לכם נר, גפרורים ונעצים, אתם צריכים באיזשהו אופן להדליק את הנר כך שיהיה מעל פני הקרקע וידלוק לפחות חצי שעה מבלי לשרוף את העץ, אתם לא יכולים להחזיק אותו ביד, אין סביבכם אף בן אדם. וזה היה הניסוי. עשה דונקר את הניסוי הזה, אם יש לכם פתרון, אל תגידו לי אותו ותחשבו עליו בראש. 85% מהאנשים לא הצליחו למצוא את הפתרון, ותבינו, הכניסו אותם ממש לתוך הצריף, נתנו להם את המוצרים ביד. ואז חזרו תלמידים של דונקר לניסוי הזה כמה שנים אחרי, נתנו לאנשים את הדברים האלה ביד, אמרו להם, הנה נר, הנה נעצים, נפוסה ופורים. אתם צריכים באיזשהו אופן להדליק את הנר, שידלוק מעל פני הקרקע, לפחות חצי שעה מבלי לשרוף את הצריף מעץ. והפלא ופלא, התהפך העולם. רוב האנשים הצליחו למצוא את הפתרון לפתרון הבית ספר שאותו חיפש דונקר. אז לפני שאני אראה לכם את פתרון הבית ספר, מה ההבדל בין התמונה הראשונה לשנייה? פתחו עוד אפשרויות. למה פתחו? כי האפשרויות האלה לא היו קודם? לא, אבל הקופסה הייתה סגורה. הנגישו אותה למי ששאלו אותם את החידה. ואז בעצם אפשר לשים את הנר בפנים, מה שלא חשבו על זה לפני. זה בדיוק מה שדונקה, בדיוק מה שאמרתם זה מה שהבין דונקה. זה היה הפתרון לבית ספר שלו, לקחת את הקופסה, להצמיד אותה עם נעץ לתוך הקיר, לשים עליה את הנר ולהדליק את הנר. אבל מה שהוא הבין בין שתי התמונות, זה שכל עוד לקופסה היה תפקיד להחזיק את הגפורים, אנחנו כאנשים התקשנו לחשוב איך אני יכולה להטיל על הקופסה הזה תפקיד חדש אחר נוסף. אבל ברגע שהפרדתי את הקופסה מהגפורים, יכולתי לתת לתפקיד חדש. שימו לב שמה שעשיתי אתכם ברכב בזמן נסיעה היה את אותו דבר. נתתי לכם משימה וגרמתי לכם להסתכל על הסביבה שלכם, ותכלס להוציא את הקופסה, את הגפורים מהקופסה, ולהסתכל להגיד, רגע, מה יש לי באוטו שאני יכולה להשתמש בו כדי לחשוב על רעיונות חדשים? וזה בדיוק מה שעשיתם. זה בדיוק המקום שבו פתאום אני מצליחה להתגבר על קיבעון שיש לי. וקיבעונות יסביבנו כל הזמן. אנחנו נמצאים עכשיו בבית, אז זה קל ללכת ולבדוק אם אתם רוצים, אבל אתם יודעים שחוצות של דברים של נשים נפתחות בכיוונים שונים, של נשים נפתח ימין על שמאל, של גברים שמאל על ימין. יודעים את זה? כן, אבל אני מהתחום, אז אני לא כל כך ידעתי מופר. למה זה אבל? זה בגלל שבעבר היו נוהגים להלביש נשים, ולכן עשו את זה שזה יהיה נוח למי שמלמישור אותנו. נשאר. היום מחזיקים את הקווים בנפרד ודואגים לזה, אבל פעם כשהמציאו את החולצות, גברים היו מתלבשים לבד, נשים הלבישו אותן, בגלל שרובנו ימנים, זה בנוי ככה שאפשר יהיה לדחוף את הלולה בעזרת, את הכפתור בעזרת יד ימין לתוך הלולה, ונשים שזה יתאים למי שמלבישה אותן. אבל איך להגיד את זה? נחמד. הרבה מאוד שנים אנחנו ברוך השם מתלבשות לבד, תודה, לא צריכות עזרה, תודות להסתדר. ובכל זאת, הנה הקיבעון. ולמרות שלא היינו בלונדון כבר הרבה, אולי בשנה האחרונה, והקורונה לא בדיוק מסייעת לנו, אבל המוניות בלונדון הן בגובה הזה, כדי לאפשר לגבר עם כובע צילינדר להיכנס למונית, מבלי למעוך את הכובע כשהוא נכנס למונית.
וגם אם לא ביקרנו בלונדון, אני די בטוחה שעבר זמן מאז שגברים עם כובע צילינדר הסתובבו שם בלונדון. ואפשר לראות את זה בהרבה מאוד דוגמאות וניסויים, כולל בניסוי הזה שבו Training fleas requires a glass jar with a lid. The fleas are placed... הכניסו זבובונים לתוך הצנצנת, וכשסגרו אותה לשלושה ימים, הזבובונים קפצו בתוך הצנצנת. אחרי שלושה ימים, כשהוציאו את הצנצנת, ותכלס הזבובונים, הברחשים האלה, יכלו לעוף לאן שהם רוצים, הם לא עפו החוצה. הם נשארו מקובעים למשך כל חייהם בתוך הגובה של הצנצנת, ולא זעזו ולא עפו למקום אחר. ואפשר לחשוב או להניח מתוך זה שאולי זה כיוון שיש לזבובונים, אבל לכולנו יש כיוונות חשיבתיים. אז להגיד לנו תשברו את הכיוונות החשיבתיים, זה נכון, אבל נורא מתסכל. כי השאלה היא איך אני עושה את זה. והחדשות הטובות הן שיש לנו, רגע, שיש לנו כלים של חשיבה שעוזרים לנו להתגבר על אותם כיוונות חשיבתיים. כי כיוון חשיבתי, איך אני אזהה שיש לי, זה בדרך כלל כשאני מוצאת את עצמי בסיטואציה שבה אני עושה את אותו דבר, שוב ושוב ושוב. לפעמים יותר, מנסה יותר טוב, לפעמים יותר גדול, לפעמים בעולם אחר, אבל אני לא מנסה לעשות אותו אחרת. רכב נפל לאירלנד, זה היה באירלנד, רכב נפל לתוך האגם, הביאו מסעית גדולה לחלץ את הרכב מתוך האגם. נראה שהמנוף הצליח לחלץ את הרכב בהצלחה, אבל כשהרכב היה קצת יותר למעלה, הסתבר שמישהו חושב לא מספיק נכון את היחס שבין המנוף ובין הרכב, והמסעית נפלה לתוך האגם. אופס, קורה. אבל אנחנו בעולם של כיוון חשיבתי. אז מה אנחנו עושים עכשיו? מביאים מסעית גדולה יותר. המסעית הגדולה יותר מחלצת את הרכב מהאגם, די בהצלחה, אנשים מבסוטים, אבל אז היא צריכה לחלץ את המסעית השנייה מתוך האגם, ומישהו חושב לא מספיק נכון את היחס של בין המסעית לבין המסעית השנייה, והיא נופלת לתוך האגם. קורה. אבל אנחנו בעולם של כיוונות חשיבתיים, ואז מביאים מסעית גדולה יותר. אפשר לצחוק עליהם ולשאול מתי הם ילמדו, השאלה האמיתית היא מתי אנחנו נלמד. ואני חושבת שאם כל אחד מאיתנו ישאל את עצמו בתוך הארגונים שלנו, בדברים שאנחנו עושים, מתי מצאנו את עצמנו בסיטואציה שבה אנחנו משקיעים יותר זמן, יותר מאמץ, יותר כסף, וכבר יש לנו את הכאב ראש הזה של למה זה לא עובד, אנחנו נמצא שהרבה פעמים אנחנו נמצאים בתוך סביבה של קיבעון חשיבתי. אז כמו שאמרתי, החדשות הטובות הן שיש כלים שעוזרים לי להתגבר על קיבעון חשיבתי, כי במקום להגיד לאנשים, תשברו את הקיבעון, אני רוצה להיות מסוגלת, לתת לאנשים כלי שגורם לנו לשבור את הקיבעון החשיבתי, ואני אדגים לכם את אחד הכלים האלה. בשביל להדגים לכם אותו, אני רוצה שתסתכלו על המוצרים האלה, שיש בהם אופני כושר, בוסטר, שזה כיסאות לתינוקות, מכירים אותם? אלה שמתחברים לשולחן, ATM משין, כספומט, אבקת מרק, חדשות מגע, amazon.com, ואני טוענת שכולם חזרה על אותה המצאה. נשמע לכם הגיוני? כן? מצאה, נשמע לך הגיוני? לי? כן, בטח בכולם החסירו משהו, לא? זה נשמע כן, זה נשמע כאילו קצת יצרו, בכולם הם יצרו צורך שאתה תצטרך את זה בעצם ואז תשתמש בזה. קודם כל באמת לכולם יש צורך. מסכימים איתי אגב שכולם נורא יצירתיים שהם יצאו לעולם בפעם הראשונה? בהחלט. מסכימים שגם חלקם פורצי דרך, amazon.com הוא disruptive innovation בהרבה מאוד מובנים, אבל אמרה ניצן ובצדק, אם אני אסתכל על כל אחד מהמוצרים האלה, אף אחד מהם לא נולד יש מאין. לפני ATM משין היה טלר בבנק שנתן כסף, לפני אופני כושר היה אופניים, לפני אבקת מרק היה מרק של סבתא שלי הכי טוב בעולם. מה קרה למרק של סבתא שלי שהופך להיות אבקת מרק? מה עשו לו? ואז כן אני מנסה לנתח מה קרה לכל אחד מהמוצרים האלה, אני מזהה שיש תבנית משותפת. הוציאו במרק את המים, טוב גם את האוף ואת הבריאות, את המים, כדי לייצר אבקת מרק. הוציאו מאמזון.com את חנות הספרים וגם את המחסנים, כדי לייצר את אמזון.com, את הטלר בבנק, כדי להפוך את ה-ATM, לייצר את ה-ATM משין, את הרגליים של הכיסא, כדי להפוך אותו לבוסטר, את הגלגלים של האופניים, כדי לייצר את אופני הכושר, את המסגרת של המשקפיים, כדי לחשוב על עדשות מגע. ומה שמשותף לכולם,
זה שבאמת בכולם יש את אותו עיקרון שעכשיו אני אקרא לו החסרה. כי באופן שבו הגענו לחשוב על אותם כלים של חשיבה היה בלנתח אלפי המצאות, כי את המצאות לא המצאנו, הם הומצאו עוד קודם. אבל ניסינו להבין למה יש המצאות שכשאני מסתכלת עליהן אני אומרת וואי מדליק, איך לא חשבו על זה קודם, יש המצאות שאני מסתכלת ואומרת נו טוב, ועוברת הלאה. מה מאפיין את ההמצאות שהן חדשניות, שהן אחרות, שהן מעוררות חשיבה? ברגע שזיהינו את התבניות המשותפות, במקרה הזה החסרתי מרכיב מהותי החוצה, אני אשאל את עצמי, רגע, אני יכולה להפוך את זה לכלי חשיבה? וברגע שהפכתי את זה לכלי חשיבה, האם אני יכולה להשתמש עכשיו בהחסרה כדי לחשוב או להמציא את הרעיונות החדשים הבאים? והתשובה היא כן. החסרה זה אחד מהכלים שעוזר לי לחשוב על רעיונות חדשים, וההגדרה שלו אומרת, כדי לחשוב על רעיון חדש, כשהנטייה הטבעית שלי בדרך כלל להוסיף פיצ'רים, להוסיף אלמנטים, להוסיף עוד, לתת הנחות, להוסיף שירותים, הדבר הגדול הבא אולי יבוא מלהחסיר, ולא להחסיר משהו שאני לא רוצה, לא להחסיר בירוקרטיה, להחסיר את הדבר המהותי ביותר החוצה, זה לחשוב על רעיון שלא חשבתי עליו קודם. אז גט, זו דוגמה, מה החסירו בגט? את מה הוציאו החוצה בגט? תחנת המוניות עצמה, נכון. אבל אפשר לראות את זה גם באמזון גו, למשל. במה החסירו באמזון גו? את הקופאי בכניסה, את הצורך לעמוד בתור בתוך הקופה, נכון? אני לא צריכה יותר, יש לי חשבון של אמזון, אני נפסת, אני לוקחת, אני יוצאת החוצה. קונספט מטורף של אמזון שמאפשר לנו לקרות. אובר, בדומה לגט, החסרתי גם פה את נהג המונית עצמו, ובעצם כל בן אדם יכול להיות מונית. אני אראה לכם את הסרטון, יש לנו זמן. See sheet metal. We see the people who may one day drive them. Introducing the redesigned L, the View, and the all-new Ion. It's different in a Saturn. ממש חבל שהם פשטו רגל כי הפרסומת שלהם גאונית, אבל המהות בהחסרה זה שאני צריכה להרגיש שהקרבתי משהו, שהחסרתי דבר כל כך מהותי החוצה שיש לי סוג של תחושה של אינוחות. ויש דוגמאות שונות של החסרה, אבל אני דווקא רוצה לסיים בעיקרון שיש מאחורי החסרה, שעוזר לי בעצם לשבור שני סוגים של קיבעונות, גם קיבעון של תפקיד, כי ברגע שהחסרתי מרכיב אני נותנת את התפקיד למרכיבים אחרים בסביבה, אבל גם קיבעון מבנה, כי ברגע שהחסרתי מרכיב החוצה, יצרתי קונפיגורציה חדשה של המוצר שיש לי. בהחסרה, כמו הרבה מאוד מכלים של חשיבה, עוזרים לי לעשות את the path of most resistance, זה פרפרזה על the path of least resistance, הנתיב הקל של המים. בעצם אני רוצה קצת את נתיב הסלמון, לזרום נגד הזרם, לעשות את הדבר שחשיבתית הוא הפוך מהאינטואיציה שלי. כי אם הנטייה הטבעית שלי היא בדרך כלל, כשאני רוצה לחשוב על משהו חדש, היא להוסיף, אני רוצה לחסום את האופציה הזאת ולהחסיר. לא כי החסרה היא יותר טובה, כי לשם אני בדרך כלל לא הולכת. אבל גם אחרי שהחסרתי, הנטייה הטבעית שלי תהיה להחליף את זה מיד במשהו אחר. אין לי רגליים לכיסא, בוא נחליף את זה בשולחן שיחבר, בקיר, בכיסא אחר שיחזיק אותי, יחזיק את הכיסא באוויר. אני אומרת, רגע, רגע, בוא נעשה החסרה יזיז, בוא נכשיר את הכיסא בלי רגליים ונראה את התועלות שלו. ורק אחרי שמיציתי את זה, אני אלך להחלפה. אבל גם בהחלפה אני יכולה ללכת לנאסה, לאיזשהו אלמנט חיצוני, בוא נשים בלון הליום שיחזיק את הכיסא באוויר, או שאני יכולה להסתכל, אני מחזירה אתכם לאותו רכב בזמן נסיעה, לעולם הסגור,
למה שכבר יש לי בסביבה, למרכיבים שנמצאים באזור שלי, שבהם אני אשתמש כדי לחשוב על רעיונות חדשים. כל אחד שיש לי כלים של חשיבה, יש לי שיטה. שיש לי שיטה, היא לא תלויה ברגע של השראה, היא לא תלויה ביכולת שלי לחשוב אחרת, היא תלויה ביכולת שלי לפעמים להיות דיסציפלין, ממש ממושמע בהפעלה של כלים כדי לחשוב על רעיונות חדשים, וככל שאני מתאמן בזה יותר, אני גם נהיה טובה יותר בלהמשיך ולעשות אותם שוב ושוב באופן אינטואיטיבי וטבעי. אז אני נורא רוצה לסיים בסרטון שאולי אנסה לשכנע אתכם לעשות ההפך. זאת אפיזודה קצרה מתוך סיינפלד, שמדברת על מה קורה כשאנחנו עושים את ה-path of most resistance, עושים ההפך ממה שאנחנו מורגלים אליו. My life is the complete opposite of everything I wanted to be. Every instinct I have in every aspect of life, be it something to wear, something to eat, it's all been wrong. Everyone. George, you know that woman just looked at you. So what? What am I supposed to do? Go talk to her. Elaine, bald men with no jobs and no money who live with their parents... Don't approach strange women. Well, here's your chance to try the opposite. Instead of tuna salad and being intimidated by women, chicken salad and going right up to them. Yeah, I should do the opposite. I should. If every instinct you have is wrong, then the opposite would have to be right. Yes, I will do the opposite. I used to sit here and do nothing and regret it for the rest of the day. So now I will do the opposite and I will do something. Excuse me, I couldn't help but notice that you were looking in my direction. Oh, yes, I was. You just ordered the same exact lunch as me. My name is George. I'm unemployed and I live with my parents. I'm Victoria. Hi. As כמו החסרה, יש עוד כלים של חשיבה. אמר לי פעם מישהו, זה קצת כמו המתמטיקה של החיים. יש הכפלה ויש הוספת מימד ויש איחוד ויש חלוקה. אבל מה שמיוחד זה שכל אחד מהכלים שובר סוג אחר של קיבעון חשיבתי שיש לנו. גם קיבעון של יחסים, גם קיבעון פונקציונלי וגם קיבעון תפקודי. המחקרים שנעשו על כלים של חשיבה המצאתית הצליחו למצוא שהם יודעים להסביר 60% מההמצאות. זאת אומרת שעדיין יש כ-40% מההמצאות ש... אין לי דרך להסביר אותם בעזרת כלים של חשיבה, וזה הרבה מאוד רעיונות חדשים שגם מגיעים לעולם. אבל לפעמים הייתי אומרת שאני מוכנה להסתפק גם ב-60% כדי להיות מסוגלת לייצר את האבולוציה ואת הדורות הבאים של הרעיונות שלי, ולחשוב מאיפה יבוא הרעיון הבא ואיך אני אחשוב עליו. ואני אסיים ב... מספרים על קולומבוס שעשה את המסע שלו לגלות את אמריקה, שהוא לא יודע שהוא הולך לגלות את אמריקה, הוא חשב שהוא הולך לחצות את הים ולהגיע להודו דרך הים. והוא ישב עם שרי ממלכת ספרד, אמר להם, אני הולך לחצות את הים להגיע להודו דרך הים, אמרו לו אנשים, no can do, אי אפשר. לקח קולומבוס ביצה, אמר להם, תגידו, אתם יכולים להעמיד את הביצה הזאת על השולחן? לקחו אנשים את הביצה, גלגלו, סובבו, ניסו, לא הצליחו. אמרו לו, לא, לא, אי אפשר להעמיד את הביצה על השולחן. לקח קולומבוס את הביצה, הטיח אותה וחוזקה על השולחן, שהוא מאוד חלט, הקצה אחת שם אותה לשולחן. אנשים אמרו לו, אי, חוכמה קטנה, ככה גם אנחנו יכולנו לעשות. מה, ברור שגם אתם יכולתם. אני הייתי הראשון שחשבתי על לעשות. רעיון יצירתי הוא לא תמיד כזה שהוא הכי מורכב או הכי מסובך, או טכנולוגי דורש שאנחנו נמציא את ה-new nanotechnology שיאפשר לנו לעשות אותו. לפעמים הוא נורא פשוט, אבל אנחנו היינו הראשונים בלחשוב על לעשות אותם. אז אני רוצה לאחל לכם הרבה מאוד רעיונות שאתם תהיו הראשונים בלחשוב על לעשות אותם. והרבה הרבה תודה לכם על ההקשבה. תודה רבה לעידית באמת, תכף טניה בטח גם תסכם. אתם שומעים אותי? כן. אני רוצה רק לספר לכם על יישום מאוד מאוד מעניין לאותה טכניקה של החסרת מימד. אתם יודעים שהרבה פעמים, אתם למדתם אצלי מודלים של growth hacking, נכון, lean canvas וכו', שאנחנו מחפשים איך לחפש הזדמנויות צמיחה חדשות למותג. והרבה פעמים מותגי יוקרה, מותגים מאוד מאוד יקרים, מרגישים שהם מיצו את עצמם בשוק היוקרתי, ובעצם הם מחפשים עכשיו להגיע לקהלים חדשים שישלמו להם פחות כסף על המותג. אבל מה הסכנה פה?
הקהל, שמשלמים הרבה כסף עבור המותג, לא ירצה לשלם. אז מה הפתרון? בדיוק החסרת מימד. אתה לוקח את אותו מוצר, שמחרת לקהל שמשלם עבורו הרבה כסף, ואתה פשוט מסיר ממנו תכונה אחת או שתיים, כמו למשל טלפון לשיחות נכנסות. בלבד, תחשבו, בדיוק את אותו טלפון, אתה לוקח אותו, אבל הפעם אתה אומר, זה רק לשיחות נכנסות. אז אתה תיתן את זה לבן שלך, או שהשכן שיש לו פחות כסף יקנה, ואתה תמשיך לשלם על הטלפון היקר, כי אתה כן רוצה גם את השיחות היוצאות וגם את כל שאר הדברים. אז זאת דוגמה באמת מעניינת להחסרת מימד. אם אנחנו מסתכלים כבר על שוק הסלולר, איפה עוד עושים החסרת מימד מעניינת? תחשבו על החרדים. הם רוצים טלפון, אבל אסור להם. לא וואטסאפים, לא אס-אמסים, לא שיחות יוצאות. שימו לב, טכניקות של החסרת מימד לטובת הצדקה, סיגנל, למה אני בעצם, כמו נכון שמחיר גבוה, בעצם זה גם סיגנל לאיכות, נכון? מחיר נמוך הוא גם סיגנל למשהו אחר. הצדקה, לפרוץ לשווקים חדשים, תוך מניעת קניבליזציה עם השוק הקיים. תראו איזה יופי. שיווקית, חדשני, מבחינת חדשנות, כמה יפה הדברים מתחברים. איגור גם דיבר על פנדורה, כתב בצ'אט, אני חושבת שפנדורה זה דוגמה מצוין, גם לכלי נוסף שנקרא חלוקה, וזה שאני מחלקת בעצם את התכשיט שלי ומוכרת לך אותו חלקים חלקים שביחד מאפשרים לך, וזה באמת גם מברקה שהרבה מהכלים מאפשרים לא רק רעיונות מוצרים, זה גם תכלס רעיון של פיתוח עסקי חדש. זה מודל עסקי אחר שמאפשר לי לייצר קונספט שלם של חברה על הבסיס שלו. כן, שיחות לואו-קוסט. אין בעיה, תטוס, על הסנדוויצ'ים שלם בנפרד, רוצה להזמין מקום שלם בנפרד. אז גם זאת, זה, אלה, כל סוגי החשיבה האלה מאפשרים לנו באמת לפרוץ לקהלים חדשים, עם יכולת לא לפגוע בקהלים שכבר קיימים. אני יכולה להגיד משהו? ברור. אוקיי. במשך כל הזמן, מה שהדהד אצלי זה שבאמת חדשנות זה משהו שמשתמשים בו הרבה, ככה בתור מילה, ומעטים האנשים שבאמת יודעים לעשות אותו גם בתהליכים וגם במוצרים, ולי המושג הזה עשה סנס, עשה שכל מה שאומרים, כששמעתי את אלכס פדווה, שהוא היה ראש עיצוב תעשייתי, 13 שנים, ומה שהוא אמר, זה שחדשנות אמיתית היא לא יציאה מהקופסה, היא חיבור בין קופסאות. אגב, אלכס היה סטודנט שלי, לימדתי אצלו בשנקר 3 שנים, הוא היה אחד התלמידים המצטיינים, פשוט התעקש לשבת בכל השיעורים, בכל קורס, מדהים. ותלמיד יוצא דופן. כמו עיניו שפרש בשיא. זה ככה איזשהו משהו שבמרוצת השנים, עם כל המונחים, זה ככה עשה לי סדר, ואז זה ככה משמש אותי בכל התהליכים שאנחנו עושים. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, הרי את חיברת קופסאות. עיצוב, קהילה, טכנולוגיה. לגמרי, בגלל זה מאוד התרשמתי, חוץ מזה שזה בא מתוך הלב ומרצון אישי שלך לסייע לנשים. עודד אונגר, הצטרף אלינו באיחור, אבל למה למדת? דרך אגב, עודד הוא מייסד ארגון אורק שבו אני עושה סטאז' והוא בונה קהילות. לאנשים שצריכים את זה במיוחד. אז מה למדת, עודד? מה אנחנו יכולים לקחת איתך מפה? אני חושב שהדבר שהתגבש לי במהלך השיחה הזו, היה הבנה שיש הבדל בין חדשנות לחדשנות מעשית. זאת אומרת, בחדשנות אתה עוסק ברעיון, אבל היא לא הופכת למשהו, נשמע קצת פיצוצים פה, היא לא הופכת למשהו, איך נקרא לזה, יישומי, בלי שיהיה את היזם שיהפוך אותה למשהו ממשי. זאת אומרת, אם אני מסתכל על רעיונות שהיו לי בשלושים שנים האחרונות, אם הייתי רץ עם כולם, אז זה היה נראה אחרת העולם כנראה. אבל צריך לקחת אותם למקום המעשי, ובשביל זה בעצם, זאת בעצם המשמעות
של התהליך היזמי, לקחת את החדשנות מרעיון אל המציאות. זה מה שאני הבנתי מהשיחה הזאת. מיכאל, אתה רוצה גם להגיד משהו? משהו שאתה יכול לקחת אליך, ליישומים שלך? אני עדיין מעכל את הדברים, זה לא דברים שאפשר, אני חושב, להעביר אותם בקלות, אני חושב שזה דברים שצריך to grind, ננסה לחשוב מה המילה המקבילה בעברית, זה חומר למחשבה. לחפור, לחפור. טניה, אמרת משהו, לא שמעתי. אמרתי לחפור, לעומק. זה לא ביטוי שאני מכיר כל כך, אולי זה קצת אחרי הדור שלי. אבל אני חושב שאחד הדברים שעידית גורמת אצלי לזעזוע, אם אני חוזר לחשיבה של, אני חושב, מרגרט מיד, שדיברה על זה שהאדמה זזה לך מתחת לרגליים, אז אני חושב שעידית גורמת לי לזעזוע בשאלה אם אכן אפשר לגרום לאדם לצאת מחוץ לקופסה, או כפי שאחת הקולגות שכבר לא נראית אצלי על המסך, ולכן אני לא זוכר את השם שלה, אני מתנצל, בדיאלוג שלך, שלה איתך, טניה, אם אכן צריך קופסאות, ושעם כל הרצון הטוב, ואולי לגבי חלק מאיתנו, כישרון שיש לחלק מאיתנו, לא לי, שצריך קופסאות, ושהמציאות היחידה שיש לנו בשביל לצאת מהקופסה, זה אנשים אחרים, אלה מימין לי ואלה משמאל לי, לגבי זאת שהתחתנתי איתה לפני 38 שנה, זאת שנותנת לי את האפשרות לצאת מהקופסה. וזאת הדרך היחידה, המציאות לצאת מהקופסה זה אנשים אחרים, והסיכוי גם לצאת מהקופסה. ועם כל הרצון הטוב, אין דרך אחרת. אבל אני לא בטוח, אני שואל, אני לא בטוח. אני אגיד מיכאל, זה מעניין כי נעשו מחקרים כדי לבדוק האם למידה של כלים של חשיבה מציאתית אכן משפרת את היכולות, את האפשרות של אנשים להפוך להיות יצירתיים יותר, ויש חדשות טובות וחדשות רעות לתוצאות המחקר. החדשות, מה אתה רוצה קודם? טוב, אני אבחר. אני אתחיל רגע בחדשות הטובות. שכולם הפכו להיות יצירתיים יותר, זה נעשה על ידי זה שהם היו צריכים לחשוב על רעיונות, וזה נבדק על ידי רשימה של שופטים, לפי פרמטרים שונים של מה יחשב יצירתיות. החדשות הרואות שהפער גדל. זה נכון שיש לנו סוג של גיפט, ויש אנשים שנולדו יותר יצירתיים מאחרים, אבל גם מייקל ג'ורדן, אם ראיתם את הסרט בנטפליקס, אני חושבת שממש מומלץ לראות אותו, אני יכולתי להתאמן כל חיי בכדורסל, וכנראה גם אם הייתי משקיעה 24 שעות ביממה במשך 20 שנה, לא הייתי הופכת להיות מייקל ג'ורדן. אבל גם הוא לא הפך להיות מייקל ג'ורדן בלי להתאמן, ולהתאמן מאוד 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 קשה. חשיבה זה שריר שצריך לאמן אותו, ואפשר לאמן אותו כדי לחשוב אחרת. בגלל שאני עוסקת בתחום הזה כבר מעל 25 שנים, אני יודעת להגיד בוודאות, אני לא עוסקת בתחום של לשנות לאנשים את החיים. אני אפילו מסוג האנשים שנוטה להיות צינית בהרבה מאוד מקרים, וכמות הפעמים שלא אנשים בישראל, שאנשים בארצות הברית שעוד מרוחקים יותר לפעמים תרבותית, אמרו לי, you've changed my life, הייתה כזו שבפעם הראשונה או השנייה ששמעתי, חשבתי שזה טוב קצת מוגזם, אנשים אובר דרמטיים, ולקח לי זמן להבין שזה עובד לי, ואני מבין שלא חשבתי על עצמי כבן אדם יצירתי במשך חיי, ופתאום, יש לי כלי שעוזר לי לחשוב אחרת, אני מבין שהחדשנות היא בהישג היד שלי, שזה accessible. זה לא נמצא שם אצל אנשים שהם נורא יצירתיים, הם סטארט-אפיסטים ויזמים וחושבים אחרת. אם אני לומדת שיטתית איך לחשוב על זה ולשבור אחרת את הכיבונות שלי ולחשוב על רעיונות חדשים, אני יכולה להתמודד עם דף לבן ולגרום לאנשים תוך 5 דקות לחשוב על רעיונות שלא חשבו עליהם קודם. And it's that simple. כן. אז... יכולה, בתוך הזמן שלנו היום זה היה קצר מדי, אבל מוכנה לקחת על עצמי למי שרוצה לאתגר אותי, להוכיח לכם שזה גם אפשרי, עבור כל בן אדם, רחוק ככל שהוא חושב שהוא, מלהיות יצירתי. אני העיר הערה אחת, אני לא חושב שהדילמה אם ניתן להשתפר או לא, אני חושב שזה טוב להיות במצב שבו אתה צריך להיות בבלנס, בין האם לנסות להשתפר לבד, או להישען על היכולת העצומה של אנשים נוספים. זה שוק טוב להיות בו. כן.
כן. זה בכל מקרה תמיד נכון. אבל אני רק לוקחת ממה שאתה אומר עוד דבר, מיכאל, כי אני חושבת שחדשנות מאוד קשה לה לפעול מתוך מקום של הכל טוב. יש את המשפט הזה באנגלית שאומר, if it ain't broke, don't fix it. אם זה לא שבור, אל תתקן. אז זה אני רוצה להגיד לכם, if it ain't broke, break it and then fix it. אם זה לא שבור, תשברו, ואז תתקנו. המקום שלי לייצר חשיבה אחרת היא מתוך המקום השבור, בין אם זה בחשיבה שלי, בין אם זה במוצר שלי, בין אם זה בחברה שלי. אחרת אני נתקעת בתוך סוג של comfort zone, שממנו מאוד מאוד קשה לי לחשוב אחרת. וקח את מה שמיכאל אמר, כי אם יש אנשים בסביבה שלי, גייסו אותם ישר כדי לעזור לכם לשבור. אנשים אוהבים לעשות את זה, ואז לבנות ביחד עוד יותר כיף. זה בדיוק נקודה שנגעת עכשיו, שאני חשבתי אם להעלות אותה או לא, כי היא מאוד רגשית, שלרוב אנשים ככה זורמים בחיים שלהם, ואומרים, טוב, לא נורא, נו, עבודה לא משהו, אבל בסדר, נו, זה קרוב, זה נוח, זה... בכל מיני דברים, גם בזוגיות, בכל מיני. ובאמת, רק שפתאום אנחנו נסגרים בתוך הקופסה הזאת, משהו משתנה בצורה... ממש קריטית, משהו שלוחץ עלינו יותר, אז אנחנו באמת מתחילים לחשוב. צריך איזשהו טריגר. כאילו אנחנו נמצאים כל הזמן במצב רדום, או שחוסר ביטחון, או שכמו שאמרתי, כל הזמן הייתי כשקושרת את הנעליים, הייתי יצרתית, זה היה משגע. אז זו סתירה כזאת, ולא תמיד יודעים מתי כן לפעול או לא. בדילמה. אפשר לתת לך שיר קטן במתנה? בוודאי. יואי, זה רומנטי, עודד. יש ללאונרד כהן שיר שנקרא אנתם. ובשיר הזה יש בית שאומר, Ring the bells that still can ring, forget your perfect offering. וכאן שתי השורות הרלוונטיות, There is a crack in everything, that's how the light gets in. מדהים, אני כל כך אוהבת את ליאונרד כהן, וזה כנראה שיר שפחות הכרתי. אז דיברת על זה שצריך את השבר, את הסדק במקרה הזה, כדי להגיע ליצירתיות. מה שהוא אומר זה שבכל דבר יש את הסדק הזה. ומשם אבל יוצא האור. זה המקום. מדהים. לגמרי, אז אני רוצה להודות לאיה שדאגה ודיברה עם שכנינו, שיתנו לנו את הזמן הרוגע הזה להעביר, נתתי לה את המשימה, התמודדה איתה יפה, כל הכבוד. אני מציעה שהיא כבר בהזדמנות זו כבר תגמור את המערכה, לא רק זה פעם הבאה, לאט לאט, אנחנו לא צריך לשבור. התבלגנו לי הערב בגלל שהייתי פה. לא צריך לשבור. קצת הורדתי מהם את העיניים, נהיה ברדק עוד פעם. טניה, על פי העיקרון הזה, תמשכו את הסשן כמה שיותר ארוך, השקט יישאר, להשאיר את הזום פתוח יום בלילה. אנחנו למדנו עם אייל מעוז מתיחת מותגים, ואנחנו יודעים שאי אפשר למתוח יותר מדי, זה עלול להיקרה, אז אנחנו נפרוש בשיא, כי אנחנו נותנים פה טעימות, אני ממש מודה לכם שאתם פה עדיין, ובאמת, תודה מיוחדת לידית שעשתה את המעשה גבורה הזה. זה רק מוכיח שאנחנו חייבים להמשיך, אסור לעצור, וחייבים להיפגש בכל קצוות העולם. תודה למיכאל שהצטרפת אלינו, תודה לעודד, איגור, יעל, קרן, עידית, ניצן, תודה שהצטרפת ונשארת עד הסוף. בן אדם סופר עסוק, אני יודעת. ומיכל, הגב שלי, שתמיד שמה, ואימא שלי לתואר. אז שיהיה לכם ערב שקט. ערב נהדר, ולילה שקט. תשמרו על עצמכם. כן. תודה רבה. תודה רבה לכל מי ששמעתם. תודה רבה. וניתן בהצלחה במיזם המדהים הזה. תודה רבה. אנחנו עוד נשמע עליו, אנחנו עוד נשמע עליו. אני כל הזמן פוגשת אותו בפייסבוק ובכל מיני רשתות, לפני איזה שבוע תומר צוקר כתב עליו, שהתפעלתי כל כך ואמרתי, וואי, איך זה עוד לא קרה. אז המון בהצלחה, אנחנו נשמח להיות מהפיילוט. לגמרי. רידית, תודה שהחזרת לנו את האמת בלהיות יצירתי. חברים, ערב טוב, אני צריך לזוז. להתראות, ערב טוב. תניה, לא אמרנו שהמתרשים...